שלום, אני אורי. נכון, תמיד רציתם לדעת איך פועלת מערכת העיכול שלכם? אז הנה הזדמנות. בשבוע הבא נפתח הקורס שלי, איך פועלת מערכת העיכול שלי בעוד השרון. בקורס נלמד איך פועלת מערכת העיכול של כולנו, אבל גם נלמד שלכל אחד מערכת עיכול שונה מהאחר. ונלמד ביחד לכל אחד מה עושה לו טוב, מה עושה לו רע, ומה עושה לנו האוכל בכלל. נלמד איך לאכול יותר טוב, אוכל שמתאים למערכת העיכול שלנו, וגם למערכת העיכול של כל אחד בנפרד, כדי שהוא יוכל לאכול אוכל מזין, שמתאים למערכת העיכול שלו, ויעשה אותו בן אדם יותר בריא. אני מזמין אתכם בהוד השרון, ללמוד על מערכת העיכול שלכם.